היי חבר'ה, המטרה פה זה לבחור את מה שאתה אוהב ומה לא אוהב. צד ימין זה סמש, זה אומר שאני אוהב את זה, צד שני זה פס, זה אומר שאני לא אוהב את זה. הוא בסדר, סמש. ביי. אוקיי. הוא נראה מוזר. חייב אותו. איזה חמוד, אני מת. בסדר, שיהיה איתי, למה לא? אם אין לי אותו, אין לי משמעות לחיים. די, ברור. מי שלא מכיר אותו, הוא פשוט מטומטם, בלי להעליב. אוקיי. למה אתה בוכה, חמורי? בוא תצטרף. למה אתה כזה בשוק? ביי. האמת, די חמוד. הוא נראה כאילו רוצה לרצוח אותי, אז ביי. וסיימתי. תגידו אם אתם מסכימים איתי או לא.